בית ספר לנבואה. מה אתם אומרים? זה דבר שיכול להתגשם, או שזה חלומות ואספמיה? לפני 2000 שנה, פה בארץ ישראל, היו בתי ספר לנבואה. הגמרא אומרת שלעם ישראל היו נביאים כפליים כיוצא מצרים. ממצרים יצאו 600,000 איש, כפליים כיוצא מצרים 1,200,000 איש. 1,200,000 נביאים היו לישראל, חוץ מ-48 נביאים ו7 נביאות שכתובות בתנ"ך. יותר מזה, יש מדרש בשיר השירים שאומר שלעם ישראל רק בדורו של אליהו היו 1,200,000 נביאים. איפה זה נעלם? למה זה הפסיק? היו צדיקים במהלך הדורות שכספו, חלמו, רצו להחזיר את הנבואה. אחד מהם זה היה אדמו"ר מפיאסצ'נה שנהרג בשואה לצערנו הרב, ועוד אחד זה היה הרב קוק, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, שבאורות הקודש, סדרה של 4 ספרים שערך תלמידו הרב הנזיר, הוא כותב שם איזושהי דרך שמטרתה הסופית היא להגיע לאיזשהו אור של נבואה, איזשהו סוג של, נקרא לזה בעדינות, תקשור אולי עם עולמות עליונים, עם בורא עולם. וככה הוא כותב בספרו ערפילי תואר. הוא כותב, עתידים להיות בני החצפנים, פורצי הדרכים והגדרים, עתידים להיות נביאים מהמדרגה היותר עליונה, ממדרגתו של משה רבנו ומזייר ההילאה האדם הראשון. בדור שלנו, מה שנקרא דור עקבתא דמשיחא, דור שלפני הגאולה, שכתוב על דורנו שבדורנו חוצפה איסגה, זאת אומרת יהיה הרבה חוצפה, ואנשים פה היו חוצפנים, ואנחנו רואים את זה בכל פינה. דווקא החוצפה הזאת להעיז ולדבר על דברים שבדורות שעברו לא העיזו לדבר עליהם, זה מה שיוביל את האנשים לחפש את הנבואה, את אור הנבואה, ולהצליח לחדש אותו ולהביא אותו לעולם, עד שהם עתידים להיות נביאים יותר גבוהים ממשה רבנו. וככה כותב הרב קוק. אמנם, האדמו"ר מפיאסצ'נה, שגם הוא חלם על הנבואה, כותב ככה בספרו חובת התלמידים: הנה אנו בנמיכיותנו ובדורנו הנמוך, אין לנו רשות לדבר, אף לחשוב בענייני הנבואה, אשר למעלה הרבה מהשגתנו. אבל לא כבר דיברנו שפשט הגמרא ישראל בני נביאים הן, שעצמותנו וחיות הקדושה אשר בנו ניצוץ נביאות הוא, ובניצוץ הנביאות הזה הרשות לנו לדבר. זאת אומרת, לחלום על נבואה זה קשה, כי אנחנו לא תיאורים, כולנו טמאי מתים. אין לנו את אפר פרה אדומה כדי לעזות על עצמנו שנהיה יותר תיאורים, שנוכל להשיג מדרגות עליונות, אבל ניצוץ של נביאות קיים. דרך לתקשר עם הנשמה שלנו, עם עולמות המלאכים, עם בורא עולם, לדבר איתו וגם לשמוע את הקול שלו מדבר איתנו באופנים מסוימים, זה דבר שהוא קיים ואפשרי, ברובד נמוך אמנם, אבל אפשרי. ישנה דרך איך להגיע לשם. ואם אתם חולמים כמוני על דרך כזו, אז אני מזמין אתכם להצטרף אלינו במעיינות בצפת למסע שתכליתו לגלות את האור הפנימי שלי, את הנשמה שלי, איך לדבר או להיות בקשר, נקרא לזה, עם עולמות עליונים, איך להרגיש את האור, את האנרגיה שקיים בכל דבר במציאות, ולחיות במודעות עצמית, טבעית, אלוקית, פנימית, עמוקה יותר, לחיות חיים של עבודה רוחנית, פנימית, עמוקה. כולם מוזמנים.